טייסת מאוד ייחודית בחיל האוויר, עובדת בכל הקשור לתרגילים, למודלים. כשאנחנו יוצאים לשטח, אנחנו חושבים בראש של חיזבאללה, של האויבים. בסוף, בראש שאני נכנס אליו, אני נכנס לאווירה כזאת שנותנת לי מטרה. אני רוצה להפיל את המסוק ולתת לטייס כמה שיותר אתגר לבצע את המשימה. התרגיל שיש השבוע זה תרגיל שנקרא סדנת המט. יש שתי סדנאות למעשה שקורות השבוע, יש סדנה של מסוקים. הם יבצעו משימות שונות מול האיומים הרלוונטיים לגזרה. והם עושים סדנה אחרת שכוללת גם תקיפות של אוויר קרקע וגם תקופות של אוויר אוויר. ההכנה מתחילה הרבה קודם, לפני סדנה מתחילים להכין את כל התשתית של הסדנה, כל התרגילים, כל המגרש שבו אנחנו עובדים, יותאם לצרכים המבצעיים של הטייסת הכחולה. גף בוהק הוא הגורם הכי משמעותי שיש כדי להביא את האיום ואת האימון לרמה הגבוהה והנדרשת שאנחנו עושים. בין אם זה לדמות כוח במצוקה שמסוקי סער יפנו אותו, בין אם זה כוח שמכווין עכשיו על מטרות שמסקר יסייעו לו, בין אם זה כוח שיודע גם לדמות טייס נוטש. הם למעשה השחקנים בכל התיאטרון שאנחנו מקיימים פה בכל סדנה. זה טייסת בסוף שהמטרה היחידה שלה זה בעצם לתת שירות לטייסות הכחולות, ורואים את זה ברצון שהם לתרום ובטיב האימון שהם נותנים לנו. חוץ מזה שכמובן יש להם אמצעים. דבר טוב שחיל האוויר עושה עכשיו זה שיש הרבה סדנאות כאלה. שרק התחלנו עם הסדנאות האלה, זה היה באמת וואו, איזה הפקה. אפשר להגיד וואו עכשיו, שאנחנו באמת משמרים את זה. ואנחנו ממשיכים עם רמה מאוד יפה שנשמרת לאורך זמן, שזה משהו מיוחד. כשאתה מתחיל לעבוד על דבר כזה 3 חודשים מראש, ואתה רואה איך הדברים קורים בשטח, איך המסוקים טסים, ומקבל בסוף את הפידבק מהטייסות, וזו הרגשה מאוד טובה שהם קיבלו אימון משמעותי וטוב.